שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכת. ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדויות שיהיו אחרי זה וכל ההתוועדויות שהיו לפני זה כולם יהיו מוקדשים לרפואת שיר הבת יהודית חיה. לחיים, לחיים ולברוך לכאן. אז ההתוועדות הזאת זה התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי זה התוועדות של ערב שבת פרשת ויקל ופקודי ביחד וחוץ מויקל ופקודי זה גם פרשת החודש וחוץ מפרשת החודש זה גם שבת מבורכים. אז כמו שאמרנו, ההתוועדות הזאת זה התוועדות מאוד מיוחדת. למה? למה זה התוועדות כל כך מיוחדת? כי בין שמשבת הזאת יש לנו שלוש פרשות לקרוא בתורה מחר. הראשון זה ויקל, השני זה פקודי, והשלישי זה פרשת החודש. שלוש פרשות לקרוא. וכמו שאמרנו בהתוועדות ליום הולדת לבית חב"ד שלנו, שכל ההתוועדויות הבאות יהיו על הבסיס הזה של המיימר עם המלך. המלך הגיע לעיר. אמנם זה לא כמו במיימר של האדמו"ר הזקן, אבל גם במיימר הזה מסופר על מלך שבא לעיר. והמלך הזה הכריז עכשיו אני עושה בחירות למלכות. טוב, אז כמובן שכולם הלכו. טוב, והוא כמובן הגיע עם כל הפמליה שלו. והיו כאלו שבחרו בשר התיירות
למה? כי הוא אחראי על התיירות במדינה, אחרת לא יהיה תיירות אם לא יסחרו בו. והיו כאלו שבחרו בין שר התחבורה, וכאילו כל אחד בחר בין שר אחר. והיום שמה פיקח אחד, שמה הפיקח הזה אמר, הוא אמר, אני בוחר במלך. ככה הפיקח הזה אמר, למה? למה הפיקח הזה אמר שאול עם המלך? אני לא של מלכי, אני בוחר במלך, למה? כי כולם בסופו של דבר מתחלפים ורק המלך לא. רק המלך הוא לא מתחלף. אוקיי. ובמוססה בנדלייה ראש חודש ניתן. וביום ראשון בלילה זה יהיה בית ניסי. ומה בעצם קרה בבית ניסן? אז ככה. בבית ניסן זה ההילולה של הרבי הרס"ב, הרבי החמישי של חב"ד. וקראו לו הרמב״ם של החסידות. למה? כי הוא כתב ופירש והסביר כמו הרמב״ם את החסידות. ובצווי ובטוב שממחת תשמח. אז רבי אמר ככה, שעל ידי זה שהעם, שאנחנו בעצם מכריזים יחי המלך, אז אנחנו מוסיפים חיות ברבי, במלך בעצם. וזה קשור למשל, אני לא שמעתי. אני בוחר במלך. איך זה בעצם קשור? אז זה קשור בדרך הזאת. כי כמו שאני בוחר במלך, כי כולם מתחלפים ורק המלך לא. אז מה זה אומר? זה אומר שאני, בתור בן אדם פשוט, אני מוסיף חיות וחיים במלך.
שאני בתור בן אדם פשוט מוסיף חיות וחיים במלך. אז אותו דבר כאן, אם אני בתור בן אדם פשוט מכריז יחי המלך, אז אני מוסיף למלך חיים וחיות הרבה יותר טובה. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הנושאית. בתקווה גדולה שעוד לפני פנסח נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי בעיר הקודש ובהר הקודש ובבין סמי קדושו שלישי ותכף ומיד נמיד לחיים לחיים ולברוכה לרפואת שירה בת יהודית חיה, חיים.